רוצים להשיג יותר? מי שמבין את סודות הכוח יודע לנתב את עבודת אחרים לטובתו. חוק מספר 7. הכריחו אחרים לעבוד בשבילכם, ואתם קוצרים את הפירות. אין צורך לעשות הכל בעצמכם. החכם בונה מערכת, שבה האנרגיה והמאמצים של אחרים עובדים למען מטרותיו. בהיסטוריה, מלכים, קיסרים, אנשי עסקים גדולים. תמיד בנו סביבם רשת של אנשים שפעלו לקידום האינטרסים שלהם. למדו להאציל סמכויות, השקיעו בניהול נכון, במוטיבציה של אחרים, ולא בהתעסקות בפרטים הקטנים. כך תכפילו את כוחכם פי כמה. זכרו, הכוח האמיתי לא בעבודה קשה, אלא ביכולת לנתב את מאמצי אחרים לכיוון הרצוי לכם. היו המנהיגים, לא הפועלים. מסכימים עם החוק הזה? כתבו בתגובות, יירשמו לערוץ ושתפו חברים.